שלום לכולם, כאן אסף מפעם אחד. אני מוציא את הסרטון השני שלי ואני עושה פייס-אוף אחד על אחד. אני החלטתי להוציא אותו עכשיו למרות שהסרטון הראשון לא היה הרבה צפיות כל כך, כי אין אף אחד כמעט בבית, אז זה הזמן הכי טוב שלי לצלם. ואני הולך לראות את הסרטון גם אם הוא יצא טוב וגם אם הוא יצא רע, כי כמו שאמרתי אני לא ממש טוב. אז כאילו, אם ילך טוב זה יהיה נפלא, מקווה לטוב. שוב, אני אומר עוד פעם, אני לא כל כך מעניין וכל זה וזה. הפעם אני החלשתי קצת את הווליום, אז אתם אמורים לשמוע אותי יותר טוב ופחות את המשחק, כי בסרטון קודם לפעמים לא שמעו אותי בגלל זה. אז חבר שלי שראה את הסרטון, כן, הוא ביקש ממני לעשות גם אחד על פייס-אוף אחד על אחד, אז אני עושה. אני לא עושה הרבה כאלה, אז אני לא ממש טוב באחד על אחד, אבל אני מקווה שיצא לי בסדר. והנה, בוא נתחיל לשחק. אני אנסה להשתמש בסנייפר בגלל שאני אוהב את המפה הזאת לסנייפר. מה שמצחיק פה זה שאני לא שומע כמעט כלום, ואחרי זה בסרטון שומעים את זה פשוט חזק כל כך. וואו, איזה לול. כאילו, לא ראיתי. אז בואו, אני לא אלך על הסנייפר, אני אשתמש בפאד טוב שלי. שוב, כמו שאמרתי, אני כנראה הולך להפסיד פה בגדול. אני אעשה עוד פעם את הסנייפר, אבל אחד הצילומים הלא מוצלחים שלי. מקווה שילך טוב. וואו, פספסתי את זה. מה? פשוט הרגע לא קורא אותי. אז כאילו, כמו שאמרתי, אני יודע שאני נוב, אז כאילו לא ממש צריך עכשיו להתחיל להעיר לי על זה. כן, הוא פשוט קורא אותי. סוף הרגתי אותו באמת. אני מנסה להיכנס שוב פה במשחק. עוד שוט. מחכה שהחיים שלי יתחדשו. המשחק הזה קצת מסריח, אפשר להגיד ששנינו משתמשים ב-MP7, שזה הרבה הכי מסריח שקיים בעיקרון לדעתי, אבל הוא כיף להשתמש בו והוא טוב. והוא פשוט פרש. טוב, זה יהיה הסוף של הסרטון שלי אני חושב. תודה שצפיתם, זה היה סרטון קצר כי הוא פרש. אז יאללה ביי.